יש לנו המון לימונים. אנחנו עושים איזה מיץ לימון, ואז מקפיאים את זה למשך כל השנה. יש פה מלא לימונים. ופותחים מפה, ואז יוצא רק מיץ. אחלה אופציה, ואז יש לנו מיץ לימון טרי לכל השנה, אנחנו מקפיאים את זה. ואז אפשר לבשל עם זה, ולאכול עם זה. אחלה. ופה כבר עשינו מיץ לימונים משומרים. ופה יש לנו פלפלים משומרים מהגינה.